בוא, גלעד, בוא. אבא גלעד, בוא לפה, אבא גלעד, בוא. גלעד, בוא לאור, בוא, שכולם נראה אותך, בוא. בוא, ברחבה כולם יהיו. גלעד, תשמע, תעמוד פה רגע, שלום, תעמוד באור. איזה אירוע, לא התעברתי כלום. אספר לך משהו. לפני שבועיים נסעתי פה מהמועדון חזרה הביתה. מצאת קסדה. נפלה עליי קסדה, לא סתם. על האוטו. היה הורג אותי. לא משנה, אבל לקסדה הורג אותי. אם זה היה נופל על האוטו לא היינו מדברים. היינו צריכים עובדים. אבל כל האנשים האלה שאתה רואה סביבך, חברים שלך, אוהבים אותך מאוד. ולא היה להם נוח עם העובדה שאתה לא יכול לזרוק עוד קסדה. דווקא הציעו לי, כל אחד נתן את נכון. הקסדה שלו. למה שיעשה טנדמים, מה? אז עשו לך הפתעה קטנה. ונרתמו כאן כל החברים שאתה רואה סביבך. לא ננקוב בשמות, אתה תראה, הכל כתוב בברכה. אני לא כל כך רציתי להצטרף, אבל כולם כבר היו ברשימה. אבל עשו לו גוסט על הענק. אם אפשר בבקשה שאיש הערב יהודה מן ניתן לך את הקסדה החדשה שלך. יש לך פה קסדה זה לא סתם קסדה, בוא נספיק, זה קסדה עם מצלמה, יש מצלמה, תחזיק, לא ליפול, שלא ייפול. לא ייפול, למה אנשים פה פתחו משכנתאות. טייטרים, ויש קסדה. יש דבר אחד שיהודה לא הצליח לקנות, וזה צנחן, אז אתה תהיה חייב לצנוח איתה. אני הכנתי אחד, יש אחד בסטוק, בדרך. אז זה כל החברים הנהדרים שלך פה, שכולם קסדה קומפלט, הכל. אז הרבה מזל טוב אחי. וזה גם לברית, שלא תבקש מתנה בברית! למה מתנה בברית? אתה רוצה להגיד משהו? תודה. תודה. יש מצב, יש לו דמעות. סתם, אני חולה עליכם. בוא'נה, זה מטורף. זה עולה הרבה כסף, תבין. סבב צ'ייסרים על יהודה. תודה רבה לכולכם, אני חולה עליכם.